טל זלינגר, דור קיים, אדיר דנן, לא כאן? רם לייפר, ליסר, שירל, לא, עינב, יובל שלום, דניאל תורג'מן? לא. אתם יודעים איפה אדיר, דניאל, עינב ושירל? לא. הם היו בשיעור כימיה, עם כולנו. אני חושבת שהם נשארו שם לכמה דקות, להעתיק מהלוח. אני רץ לקרוא להם. אדיר, דניאל, עינב, שירל. הם לא שם. זה מוזר. לא יכול להיות שארבעתם נעלמו סתם ככה. בואו נלך לחפש אותם. איפה אתם? אני לא מאמין כלום! זוזו רגע, אני אצא. אין מצב שנצליח להבין מה הם אומרים. קרה משהו נורא, אני הולכת לקרוא לעזרה. בן ודור, קחו את הקופסה, תשמרו עליה, כדי שהיא לא תזוז. אוקיי. תראו מה מצאתי! נראה לי שמישהו הכין כאן שיקוי. אולי זה השיקוי שקיבץ אותם? בואו נבדוק. תשפכו את זה קודם על השלט. נראה לי שמצאנו את החומר שקיבץ אותם. אם ככה, אנחנו יודעים מספיק מדעים כדי למצוא את השיקוי ההפוך. בואו נבדוק מה יש בשיקוי הזה. אני מקווה שהם יגלו מה החומר הזה. הם גם צריכים לתפוס את המדענים המשוגעים האלה, שלא עשו את זה לעוד תלמידים בבית ספר. אז גילינו שיש כאן פחמן דו-חמצני ותמיסת גופרית עם נתרן. בגלל התגובה של האשלגן עם המים, הם התכווצו. מעניין למה הם עשו לנו את זה. באיזה שפה הם דיברו? אני חושבת שהם דיברו פרסית. רגע, אולי הם מדענים איראנים משוגעים? עדי, אתה הכי טוב במדעים, נכון? אולי תמצא את נוסחת הנגד? זו אמורה להיות נוסחת הנגד. מזל שהקשבנו בשיעור מדעים. מה הקשבנו? מה זה בכלל מדעים? השיקוי מוכן, אני חושב שהוא יעבוד, נראה לי זו נוסחת הנגד. אז יאללה, בוא נשפוך את זה עליהם. לא, ומה אם זה לא יעבוד? ומה אם זה יהרוג אותם? אז תשפכו את זה קודם על השלד. כן, זה עובד, מצאנו את שיקוי הנגד. אין לי אומץ. לא, תשפכו עליהם פה את השיקוי! לא. תביא, אני אעשה את זה. תשפכו עלינו! לא, תשפכו! שקט, תנו להם לדבר! תגידו, מה קרה? איך זה קרה לכם? ישבנו פה בהפסקה כדי להעתיק מהלוח, ופתאום נכנסו לחדר שני מרגלים איראנים. איך אתם יודעים שהם היו איראנים? כי הם דיברו פרסית.
יאללה, אין זמן, הם מסתובבים בבית ספר, והם בטח יעשו את זה לעוד תלמידים. למה? למה הם עושים את זה? בגלל שהם ניסו ליצור פצצה גרעינית, ולא הצליחו, ובמקום זה יצא להם השיקוי הזה. והם שלחו את המרגלים המדענים לישראל כדי לבדוק אם השיקוי עובד. אומייגאד, יש כאן מרגלים איראנים? אימא'לה! בואו מאיה, נלך לחפש את שרון ואורלי. אני מקווה שהמרגלים לא עשו להם משהו. תתביישו לכם, מה חשבתם שאתם תאיימו על התלמידים שלי? זה לא יעזור לכם. אורלי, שרון, מצאנו את שיקוי הנגד והחזרנו את אדיר, דניאל, עינה ושיראל לגודל הרגיל. כל הכבוד, ידעתי שאתם חכמים תלמידים יקרים שלי. עכשיו כל שנותר לכם זה לשפוך עליהם את השיקוי, נכניס אותם לקופסה ונטיס אותם לתחנת המשטרה. לא, אני צריכים להתעסק איתם. אחמד בלסחום. מוחמד, ידעתי שלא היינו צריכים להתעסק איתם. אחמד בלחמוס פיתה. מאסר נעים, מאסר קסום, מאסר ללא